שלום, הכל בסדר? כן. נהדר. אתה באת לפה היום בשביל ללמוד איך לצייר, נכון? כן, כן. כן, אני יוסף. אנחנו דיברנו בטלפון. כן, אתמול. לא אתמול. דווקא לפני... זה לא משנה. אנחנו דיברנו וכן, אתה רצית ללמוד איך לצייר. זה קצת מוזר בשבילי, כי אני לא לימדתי איך לצייר לפני היום, אבל אתה חבר של חבר שלי, אז אני רוצה לעזור לך. אז אנחנו נצייר היום. קודם כל, למה אתה רוצה ללמוד? יש לך שיחות או משהו? אתה רוצה ללמוד? זה רק בשבילך, זה לא בשביל בית ספר או עבודה או משהו, לא? לא נכון. אוקיי, בסדר. אם אתה לומד בשביל להתכנס לבית ספר או משהו כזה, אני חושב שזה יותר טוב אם אתה תלמד ממישהו אחר, אבל אני יכול להראות לך היום שתי טכניקה שאתה יכול להשתמש להסתיים את זה, ואם אתה עושה את זה כל יום ולהרבה זמן, אז אני בטוח שאתה יכול ללמוד מאוד מהר ואתה תהיה טוב, וזה יעזור לך כשאתה רוצה לעשות משהו עם זה. אולי אני למדתי את הטכניקה הזאת מארטיסט שעובדת בפריז עכשיו, אז זה טכניקה מאוד טובה. היא דווקא קנתה לי את הדברים שאנחנו נשתמש היום. נתנה לי את זה כמתנה בשבילי, ואז זה מאוד יקר בשבילי. זה מאוד יקר לי, אז אני רוצה שאתה תשתמש את זה, כאילו, תיזהר קצת, בסדר? אתה חבר מאוד טוב שלי, אז אני הסכמתי ללמד אותך, ואני די שמח, כי אני אוהב לעשות את זה, ואתה נראה כמו מישהו מאוד טוב, כן. קודם כל, אנחנו היום משתמש את העת הזאת. אני לא יודע את השם של זה, אני גם לא יודע את השם של זה באנגלית דווקא, אבל זה מה שארטיסט משתמשים הרבה. אתה רואה, אני יכול לעשות לזה ככה. בדרך כלל קונים את זה, ואז קונים את אני גם לא יודע את השם של זה, אבל אתה רואה את זה, זה כתוב פה A4, וזה מדבר על הטיפ הזה. זה יכול להיות קטן או גדול, אבל כן, זה די קטן, אם אתה רואה. יש וכשקונים את זה, יש הרבה בפקאג' אחד, וזה יכול להשתמש מה שאתה רוצה. בדרך כלל את הטכניקה הראשונה שאנחנו לומדים, זה טוב להשתמש משהו גדול, אבל אין לנו
לא נראה לי שאני רוצה לפתוח את זה עוד פעם אחת, זה מאוד כאב לי. אז מכניסים את זה, זה נכנס ככה. זה מאוד חשוב, זה מאוד חשוב לנקה את זה אחרי שאתה עושה מה שאתה עושה, אחרי שאתה מצייר, כי אם אתה לא מנקה זה איך קוראים לזה? זה לא טוב, אתה לא יכול להשתמש להרבה זמן. אוקיי, ואנחנו היום משתמשים באינק הזאת. זה נראה מאוד ישן, אבל זה לא ישן, זה כי זה היה נגע במים, אז זה נראה ככה, אבל בפנים זה בסדר. ככה, אנחנו משתמשים את היגינס שחור, אינק שחור. בדרך כלל אנחנו משתמשים בשחור בשביל זה. אם אנחנו פותחים, יש פה, אני לא יודע אם אתה יכול לראות את זה, אבל יש פה אינק. אוקיי, אז הטכניקה הראשונה זה טכניקה, אנחנו מציירים, אבל אסור לנו להסתכל על הדף שלנו. אסור להסתכל למטה, אסור להסתכל איפה העט שלך, איפה היד שלך, אסור שום דבר. רק צריך להסתכל על הדבר שאתה מצייר. והיום אנחנו נצייר את המים הזאת. אתה מסתכל, אנחנו נצייר את זה. בסדר? דווקא לא. אני לא רוצה לצייר את זה. אני רוצה שאנחנו נצייר היום את הבננה הזו. כן, בסדר, זה יותר מעניין, יש יותר דברים לצייר פה, ואנחנו מציירים את זה, ואני אשים את זה על הכוס הזאת. אני אשים את זה למעלה, ואתה יכול לצייר את הכוס אם אתה רוצה גם, אבל המיין דבר זה הבננה, בסדר? אוקיי. ואז הטכניקה הזאת, אתה צריך להסתכל על זה, ואסור לך להסתכל על הדף, בסדר? בסדר, בוא נתחיל. אז אני שם את זה באינק, ככה. בוא נעשה קצת כמה ליינס, רק לראות איך זה נראה. זה נראה נהדר, זה יוצא יפה. אני אראה לך את זה. זה מצייר נהדר. בוא נראה. אני צריך עוד אינק. לא, בסדר. וככה, בסדר. אוקיי, זה עובד, זה מאוד טוב. אנחנו עכשיו מתחילים לצייר את הבננה, ואני אתן לך 2 דקות, ובשתי דקות אתה רק מצייר, אסור לך להסתכל, ואני אצייר איתך, אתה גם מצייר איתי, ובואו נתחיל, אוקיי? בואו נתחיל, אוקיי, אתה מוכן? עכשיו, אוקיי, רגע, אתה יכול להסתכל רק לבדוק שאתה מצייר משהו, אוקיי, אני לא מסתכל על הדף שלי, אתה רוצה להסתכל על כל הדיטייל שיש שם, הכל, אתה לא רוצה לצייר כל כך מוזר. ואני שכחתי להגיד לך, אסור לך, זה צריך להיות ליין אחת, אסור לך להרים את העט אפילו פעם אחת, אתה רק מצייר עט שלך שם על הדף כל הזמן, כל 2 דקות. העט שלך שם, אתה מצייר את זה, ואז אנחנו בסדר, אני מצייר את הבננה עכשיו. אני רואה 3 ליינס שם. אוקיי, אני נראה לי שאני אצייר את הכוס.
זה לא בשביל לצייר כמו פיקאסו, זה בשביל... זה רק... אם זה טוב, זה לא טוב. צריך להיות קצת מוזר, צריך להיות קצת אבסטרקט, צריך להיות ממש אולי קצת מוזר. אני צריך עוד אינק. אוקיי, נראה לי שיש עוד דקה או 30 שניות. שהתמונה והציור כשאת גמרת זה צריך להיות כשאתה מסתכל על זה זה נראה כמו שזה גמור, אם זה נראה כמו שזה לא גמור אז אוקיי, סטופ. אוקיי, בסדר, בוא נראה. אתה רוצה לנקות את זה אחרי שאתה גומר, אפילו אם זה פעם אחת אתה רוצה לנקות את זה. זה הבננה הזו, הייתה לכוס הזאת, אז מה שאני ציירתי נראה, צריך לראות קצת כמו ככה, בסדר? כשאני ציירתי את זה, זה לא נראה אותו דבר, אבל יש לתמונה הזו משהו שזה קצת אבסטרקט, אבל יש לזה קצת גרי טוב, ויש לזה פיל, אתה מבין מה אני מדבר על. אני רוצה לעשות עוד פעם אחת, אותו דבר, אותו אקסרסייז. בואו נעשה דף חדש. בסדר. עכשיו אני רוצה לצייר, שאנחנו נצייר את השוקולד החם. בסדר? יש לזה הרבה קצת קריטה, אם תשאל אותי. ואני נראה לי שזה יהיה מאוד מעניין כשאנחנו נצייר את זה. אז בואו נצייר את זה. אתה מוכן? בואו נשים את זה באינק עוד פעם אחת. בסדר גמור. אוקיי, אתה מוכן? אוקיי, אסור לנו להסתכל בדף, אוקיי? אוקיי, אתה מוכן? בוא נתחיל. זה לא עובד, אוקיי, זה עובד, אוקיי. אני מצייר את האוטליין עכשיו. זה בא לפה, זה נכנס קצת פה. זה דיטל מאוד חשוב. זה נכנס לפה ככה, וזה בא לפה ככה. יש לזה קוף שם. ואני רואה קצת... יש פה גם משהו כאן. התמונה הזו יהיה ממש יותר קשה מבננות מקדימה. אוקיי. בסדר. בסדר. אוקיי, אני עובר. אני רוצה עוד אינק. אוקיי. יש לזה קריס שם, וזה נכנס לפה, זה הולך לשם ככה, זה עובר לפה. אוקיי, יש פה משהו שם. אתה רוצה להסתכל על הדיטל של הדבר הזאת. זה מה שמאוד חשוב. כל ארטיסט צריך לדעת איך להסתכל על דיטל, איך להסתכל מה יש שם מכין את הדבר הזאת להיות כל כך מעניין. צריך למצוא את הפוקל פוינט של הדבר הזאת. איפה
כשאנשים מסתכלים על התמונה שלך, איפה העיניים שלנו הולכים, זה מאוד חשוב. אתה צריך לדעת בשביל שמי שמסתכלים, אנשים אחרים מסתכלים, אם אתה לא יודע, הם גם לא ידעו. אתה צריך לראות איפה הכל. ואסור להטעות. צריך להיות על הדף כל הזמן, עד הסוף. אם אתה רואה, יש שם כתיבה קצת, וכתוב באנגלית משהו, ובדרך כלל אם יש כתיבה, אנחנו לא שמים לב על הדיטל, כי אנחנו חושבים שאנחנו יודעים איך זה נראה, אבל אסור לך לחשוב את זה כמו אלפבית, אבל אתה צריך לחשוב את זה כמו רק תמונה וציור. אתה צריך לצייר את זה. אוקיי, נראה לי 6 דקות, אולי 30 שניות. אני גומר את זה עכשיו. אוקיי, בוא נגמור את זה. אוקיי, סוף. אוקיי. אוקיי. זה מה שאנחנו רוצים לצייר. זה נראה קצת כמו ככה. ומה שאני גמרתי, נראה ככה. זה נראה שונה, אבל כשאני אמרתי זה, הפוינט הזה זה לא בשביל שזה יהיה אותו דבר, אבל זה בשביל שזה... אם אנחנו רואים את התמונה הזאת, איפה העיניים שלנו הולכים? העיניים שלנו הולכים לפה, נכון? כן. כי זה איפה שאני רציתי, כשאני רציתי שכל הדרמה והפרסונה יהיה פה בתמונה, וזה כן, זה היה. יש פה כאן משהו. אוקיי, זה כל הזמן שיש לנו היום על הלסן שלנו, ותגיד לחבר שלך שאמרתי שלום, ותקנה את זה, וגם אינק שלך, ותעשה את זה בבית שלך כל יום, ואתה תהיה מאוד טוב, מבטיח. אתה מאוד טוב. כן, יש לך טלנט, אני רואה את זה. וצריך לנקות את זה. אל תשכח לנקות את זה. ואחרי שאתה מנקה את זה, אתה רוצה... אתה לא רוצה לנקות את זה עם מים, רק עם טישו או משהו כזה. לא מים, אסור. בסדר? אוקיי. ציירנו 2 דברים, וזה שתיהם דווקא מאוד, אני שמח. כן, היו לי גם דברים אחרים שציירתי, יש לזה זה מה שציירתי עם טכניקה, אותו דבר שלמדנו היום. אם אתה רואה את זה, יש לזה, אתה מבין מה שאני אומר לך? אני לא הסתכלתי, אבל יש לזה, פה, זה איפה שכל העיניים שלנו הולכים. אז אתה תעשה את זה הרבה ואתה תהיה טוב. אוקיי? בסדר גמור. אוקיי. אז להתראות, ואני אראה אותך עוד פעם אולי. כן? בסדר.